הוא אומר לך, תקשיב, אם אתה תמלא את רצונותיך, אתה לא תצליח להיפטר מהם. אז אם אתה רוצה למלא אותם, אתה צריך להילחם בהם, דוגמה. לא משנה, הדרך זה כבר אלף דרכים. אוקיי. אני מבין, אני מבין שבעצם משמעות החיים זה, יש לך תאווה, תמלא אותה. מה? אני לא אמרתי את זה. זה בדיוק מה שאמרת. לא, אני לא אמרתי. זה בדיוק מה שהבנתי. לא, אז אני אומר, משמעות החיים זה אם אתה מחפש. תראה, מה זה משמעות החיים? הדבר שאמור להניע אותך מוכן. משמעות החיים. מה אתה בכלל שואל? אני לא מבין. מה זה משמעות? משמעות, אני אסביר לך מה פירוש השאלה מה משמעות החיים. משמעות החיים הכוונה, מה נקודת הייחוס של הטוב והרע בחיים? זאת בעצם השאלה. מה זאת אומרת משמעות? נקודת ייחוס. בן אדם קורא לו משהו, הוא רוצה לדעת האם זה טוב או רק וזה קרה לי את זה. אז הוא תמיד שואל, רגע, מה המשמעות? רגע, ומה משמעות החיים? עכשיו, מה זאת אומרת? הוא בעצם רוצה, הבן אדם צריך שתהיה לו נקודת ייחוס, איזה קונסטנט, כאילו קבוע, שלפיו הוא יוכל לשפוט את מה שקורה לו, לדעת האם זה טוב, האם זה רע, כי זה תמיד ביחס למשהו. תגיד, אם אתה חולה, זה טוב, אם משמעות החיים היא למות. בסדר? אם אתה בריא, זה טוב, אם משמעות החיים היא לחיות. למה נגיד להיות חולה זה רע? כי משמעות החיים זה לחיות, וחולה זה נוגד את משמעות החיים. אתם יודעים? זאת אומרת, משמעות החיים, עכשיו, שבן אדם קם בבוקר, איך הוא יודע מה לעשות? לפי משמעות החיים? משמעות החיים היא X, אז אני בודק מה אני יכול לעשות כדי לקדם את עצמי ל-X הזה. משמעות החיים הכוונה היא מה המטרה של החיים? משמעות פירושו הדבר ש... אתה שואלה פירושה מילה משמעות? כן, אפילו... ערך, ערך, חשיבות, אוקיי. יתרון, טוב, רע. תראה, זה משמעותי, זה לא משמעותי, זה טוב, זה רע. זה בעל ערך, זה בלי ערך, אתה מבין? עכשיו, כשמישהו שואל אותך מה משמעות החיים, הוא מתאבץ מתאבן להגיד לך לאיזה מטרה אני אמור לשאוף. זה יותר מתחבר. דוגמה, אבל זה אותו דבר, אז אמרתי לך, זה אותו דבר. איזה מטרה אני אמור לשאוף? משמעות החיים היא השלמות. אתה יכול להגיד השלמות כתואר, כפועל, מה שאתה רוצה. ואיך אני מתפטר מהדמיון שכשאני אומר לו מילוי רצונותיך, זה נשמע בדיוק כמו... לא, אז אל תגיד לו מילוי רצונותיך. מילוי רצונותיך זה דרך, אל תגיד לו מילוי רצונותיך. תגיד לו להגיע למצב שלא תחווה חסרונות. אתה מבין? זה נשמע יותר רוחני כזה. כן, כן. שלא תחווה חסרונות. זהו, אני את כל המטרה שלי בחיים... שלא תהיה לך חוויית חסרונות. לא, שתרגיש שלא חסרונות. אוקיי, אז תעשה את זה הפוך. אוקיי, בסדר. שתרגיש שאתה שבע רצון במציאות. שביעות רצון מלאה. זה אותו דבר, במקום להגיד אין חסרון, נגיד יש את המילוי. אה? שאני שבע רצון במציאות? כן, אתה צריך להגיע למצב שאתה 100% שאתה חי בהרמוניה. שאתה 100% שבע רצון מהמציאות. זה הגיוני, לא? אני אבל זה נושק לתאבתנות, כאילו זה, אני מסכן. אז מה אתה רוצה לסבול? רגע, ומה לא בטאבתנות? כולם, כל אחד, כל אדם עושה, כל אדם שעושה תאבות וממלא אותם. אבל כולם מסכימים, אבל כולם... אז רוצים להיות רוחניים. אתה אומר לא, אבל למה רוצים להיות רוחניים? בגלל שיש להם תאווה יותר גדולה. מה זה רוצה להיות רוחניים? מה התאווה הזאת? שיהיה לבות יותר טוב. לא, אני חושב שהם רוצים להיות רוחניים בגלל שלא מסכימים לחיות כמו שאתה מציע. בעצם יש להם תאוות. מה אתה מסתבך? יש טוב ורע. יש טוב ורע. בן אדם קם בבוקר הוא רוצה שיהיה לו טוב, נכון? בין אם הוא רוחני, בין אם הוא לא רוחני, נכון? נכון. אז גמרנו. אז זה המטרה. אז מה המטרה? שיהיה לך טוב. אז אני רוצה ברשותך. אז אני בוא ניקח בדרך כלל להיות רוחני. למה אנשים רוצים להיות רוחניים? כי נמאס להם כל הזמן שיש להם תאוות ורק אחרי זה. כי הם חושבים שזה לא מספיק טוב החיים שלהם. כי לא טוב להם החיים שלהם, אז הם מחפשים משהו אחר. כי הם לא מרוצים. למה הם לא מרוצים? לא, אבל גם עכשיו הם מוכרים בדרך הזאת. הם עדיין רוצים לממש את הרצון שלהם להיות מאושרים יותר. אלא מה, הם אומרים, עד עכשיו המשחקים האלה משעמים אותי, אני רוצה משחקים יותר מתוחכמים. אוקיי, בסדר. בסדר, אבל זה אותו רעיון. אז מה המשחק יותר מתוחכם? כאילו, ממשיכים על אותו קו, אתה אומר, אה, עכשיו אני... לא, מה זה משנה, אבל איך הגעת לשם עכשיו? אתה שאלת שאלה בהתחלה, מה שאלת? מה המשמעות החיים? מה להגיד לבן אדם? כן, משמעות החיים. משמעות החיים, שיהיה לך טוב. היה בחור, קראו לו שלמה, אתה מכיר? הוא כתב, מה משמעות החיים? אכול בשמחה לחמך ושתי עיניך, זה משמעות החיים. מה משמעות החיים? הוא שאל, מה להגיד למישהו ששואל מה משמעות החיים? יש לי אנשים ששואלים. הוא מישהו שאל אותו מה משמעות החיים, מה לספר לו? לא, סבירי. אוקיי. אז שלמה, שאלו אותו מה משמעות החיים. כן. אז הוא כתב בספר, משמעות החיים היא שלך טוב. זה משמעות החיים. זהו. לא הגיוני לך.
עכשיו, השאלת המפתח זה איך לעשות את הטוב הזה. לא בשאלת המפתח. ויש פה בעיה יותר חמורה, שלא משנה כמה טוב יהיה לך, אף לא אתם רוצה. זאת הבעיה. נכון. ופה... טוב, זה אני לא חייב לסכם. יש סיפורים חדשים. אז באמת, מה הדרך הכי טובה להציע לאנשים בלי שזה ישמע אידוניזם? תסביר, תשאל את הבן אדם מה עושה לך טוב. מה עושה לך טוב? עושה לו טוב, בכל גלידה, פלאפל, שווארמה. ולמה זה עושה לך טוב? כי זה עושה לי טוב. יפה, אז תעשה דברים שעושים לך טוב, כי הם עושים לך טוב. זה משמעות החיים. תשאל, מאוד פשוט, תשאל, תקשיב, תשאל, מישהו יודע לך מה משמעות החיים, תשאל אותו, למה אתה שואל? מה הוא יגיד לך? כי אני רוצה לדעת, האמת. אתה רוצה לדעת האמת? מה אכפת לך, מה אני רוצה לך? כי אני מרגיש שזה מרגיש כפה, אני לא עושה דבר מזה. יפה, אז משמעות החיים הוא שלא תרגיש פה, זה משמעות החיים. זה מאוד פשוט, תגיד לו, תחשוף מה הוא רוצה להשיג. משמעות החיים כי אני מרגיש ריקנות. אתה יודע מה משמעות החיים? שתמיד תרגיש מילוי. מלא. תעשה לו את ההיפוך. מה שאומר, תגיד לו את ההיפוך. תבדוק מה חסר לו, תגיד לו המשמעות, נשאיר לך את מה שאתה רוצה שיהיה, את מה שראה לך, את ההיפוך שלו. איך? תבדוק מה חסר לך. איך? זה שאלה. כן, איך? תרשום מה חסר לך, תבדוק מה גורם לך להרגיש טוב, ותעשה את זה יותר, כמה שיותר פעמים, יותר זמן, יותר זה, ויהיה לך יותר טוב. לא הגיעו לי לך? לא, הבעיה לא, היא שזה לופ אינסופי, לא, זאת, אבל, אבל זאת כן, שאלה כן, אחרת. כן, לא, אני מסכים שזה שאלה אחרת. זה לא מספק, זה נשמע מאוד פשטני. לא שאיכפת לי שזה יהיה... אתה רוצה משהו יותר מורכב? משמעות החיים זה להתקרב לאלוהים. בסדר? נו, מה זה? מה זה? זה לך לזרוק סיסמאות. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה אתה מחפש? משהו שיהיה חיצוני, לא משהו שכאילו זה חיצוני. אני צריך שזה יהיה מטח עכשיו. אתה רוצה משמעות חיצוני? כן. הבנתי. אתה רוצה שהמשמעות תהיה חיצונית. כן. לא תגיד שלא אני משמעות החיים. הבנתי. משמעות החיים זה דבקות במציאות. מה זה אומר דבקות במציאות? שכל דבר שהמציאות עושה, שתראה שהוא מושלם בעיניך. זה אותו דבר רק במילים אחרות. במקום להגיד שאתה תהיה מרוצה במציאות, להגיד שתחשוב שהמציאות טובה. אתה לא מעניין בכלל. היא המעניינת, המציאות. אתה צריך לחשוב שהיא מושלמת. זאת משמעות החיים, שתחשוב שהמציאות מושלמת. ומה תקבל בתמורה? שלך יש מושלם. בסדר? זה אותו דבר, בכיוון, בצורות אחרות. הבנת? כן. מה הבנת? הבנתי שאני שאלתי מה משמעות החיים, אז צריך לבדוק.